יצאנו אל היריד לקידום ההתיישבות בנגב ובגליל, לבדוק מי הם האנשים שרוצים לעזוב את אזור המרכז, ובעיקר למה. מה השיקולים שגורמים לכם בעצם לרצות לעזוב את אזור המרכז ולחשוב על מקום אחר? קר הדירות. כאן אתה רואה שאתה יכול לקבל באותו מחיר שיש לך דירה הרבה יותר מרווחת, גדולה, אפילו ראינו קוטג'. אז לשנה הבאה ביוקנעם? אולי. חשבנו שפה יבואו לגליל ולנגב, אז יהיה להם איזו אפשרות ממש ממש משמעותית במחיר. וזה כמו במרכז הארץ, אותם מחירים. באיזה סכומים ציפית למצוא בתים בנגב ובגליל? תשמע, אם מישהו רוצה להקים בית דו-משפחתי, מיליון שקל, ואנחנו שומעים כמעט לשני מיליון, 1,800,000, מאיפה יגרילו את הכסף הזה? אנחנו עשינו עכשיו סקר לאחרונה, יש רצון רב של אנשים לעבור, אנחנו רואים כאן המון המון זוגות צעירים שבאמת מחפשים את עתידם בנגב ובגליל, ואנחנו גם עושים, הם גם שומעים על העשייה. רכבת לכרמיאל, כביש 6 עד לצומת קברי, 1,000 כיתות חכמות, אבל גם בדרום. טרה עם 1,000 מקומות עבודה, סודה סטרים בין 1,000 ל-2,000 מקומות עבודה, פארק ההייטק נפתח בבאר שבע. כל הדברים האלה מראים שיש שינוי, ואנשים מתחברים לזה. אנחנו נמצאים פה בדוכן של ירוחם. מגיע אליכם פה מישהו מאזור המרכז. מה אתם אומרות לו שאמור לגרום לו לרצות לעבור לירוחם? קהילה מאוד חמה. מגוון רחב של אנשים, ורק חצי שעה מבאר שבע שיש שם הרבה תעסוקה, וחברה טובה, אנשים טובים, כיף לגדול שם. איך המחירים בירוחם? 5-7 חדרים, אזור אולי 800,000 שקל. באופן לא מפתיע, האזור שיועד לנגב ולדרום היה פחות פופולרי מהאזור שיועד לגליל ולצפון. החלום שלנו לגור בצפון, זאת אומרת מאוד יפה, מאוד מעניין, מאוד מושך, מאוד מאוד מושך. הבעיה היא, זה באמת פרנסה. היום חצור הגלילית מציעה רמת חינוך גבוהה מאוד. האזור הזה נבנה בשנים האחרונות, מגיעים מפעלים, אבל אני גם חושב שמרחק נסיעה של 20 דקות לטפן, לתל חי, לכרמיאל, הם לא דברים גדולים ומסובכים. והאטרקציה הגדולה היא שמי שבא להכנסה בינונית ומעלה, זוכה להחזר של אלפי שקלים בחודש, משום שאנחנו יישוב שזוכה להנחה של 13% במס. חוץ מנוף נפלא ואיכות חיים וכל מה שאומרים, יש תעסוקה במפעלים שהם מתקדמים, הוגנים, טובים, וחסרים לנו, חסרים אנשים טכניים באזור שלנו. אני מקווה לגייס לא ממש עובדים כמו לידע גם אנשים שעוברים לצפון ובכלל שאנחנו קיימים.